הריקוד הבא, הריקוד הבא, אמרו לו, של טוביה טישלר, לפי הלחן האיטלקי אזורו. שר לנו אריק איינשטיין, שימו לב, אנחנו מתחילים ברגל ימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חילוף בימין, סיכול בשמאל, עם חצי סיבוב שמאלה, וחילוף בשמאל, סיכול בימין, עם חצי סיבוב ימינה, ימין לפנים, שמאל קדימה, שתיים, שלוש. בואו נעשה את זה ביחד, רגל ימין, אחל ואחת, שתיים מאחור, וחילוף, סיכול עם פנייה, וחילוף, שתיים סיכול, ואחת לפנים, אחת מהתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חילוף, שתיים סיכול עם פנייה, חילוף, שתיים סיכול, שתיים, עכשיו יש שינוי ארבע, ואנחנו מוכנים רגל ימין לצד השני, לחלק השני, שימו לב, סיכול חילוף בימין, שתיים, שלוש, ארבע, חילוף, משקל, משקל, חילוף, משקל, משקל וריבוע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה את זה ביחד, סיכול חילוף בימין שמאלה, החל וסיכול חילוף, שלוש, ארבע, חילוף ומשקל, חילוף ומשקל ריבוע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. החלק השלישי, כלפי מרכז המעגל, החל בימין, שני צעדים לפנים, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, נפילה על ימין, שמאל בקשת, נפילה על ימין, שמאל בקשת מאחור, כפיפה לאחור, וחצי סיבוב ימינה, ימין אחורה וקדימה. והכל חוזר אותו דבר, החוצה, שימו לב, אחת, שתיים, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, הופ, שתיים, שלוש, ארבע, כפיפה לאחור, וחצי סיבוב, שלוש, ארבע. בואו נעשה פנימה והחוצה, רגל ימין, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, טטטטטם, טם. תירה, חצי סיבוב, אותו הדבר החוצה, אמרו לו שהוא מוכרח להיות חזק, כי אוי לה, מסכן, שתיים, שלוש, ארבע. חלק הרביעי, מזכיר את החלק השני, שימו לב, צדת חילוף הצידה, סיכול, צדת חילוף הצידה לשמאל, סיכול, משקל, משקל, סיבוב ימינה, משקל שהייה וסיבוב שמאלה, שמונה. בואו נעשה את זה ביחד, חילוף ימינה ו... חילוף, שתיים, שלוש, חילוף, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, משקל, סיבוב, חזרה, ארבע. אנחנו נכנסים פנימה ברגל ימין, שימו לב כמו החלק השלישי, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, עד כאן זה אותו דבר. ארבע, אחורה, שתיים, עכשיו כפיפה לפנים, וסיבוב החוצה בשני צעדים, בשביל להתחיל את כל הריקוד מההתחלה. בואו את החלק האחרון למרכז, החל ו... אחת, שתיים, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, הופ! והופ, אחורה, כפיפה לפנים וסיבוב החוצה מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, עם המוזיקה, בבקשה. זהו סיפור עצוב, שיתרכז בלימודים כי זה החשוב אמרו לו שמבנות וריקודים יהיה סוף עצוב אמרו לו שיהיה כבר מעשיר אמרו לו שיתבגר אמרו לו למד שום לקח ואין לו שכל גם להצטף סיבוב החוצה יופי